מסכת תענית דף י"ד, נתחיל 12 שורות בתחילת העמוד, מאי הוה הלאה. הגמרא כעת עוברת לפסק הלכה, לאחר שביררנו, ראינו את כל הצדדים, בדין מתי אומרים את תפילת התענית בתענית יחיד. האם בשומע תפילה, או אם גואל לרופא, אומרת הגמרא, מאי הוה הלאה. כלומר, מה ההלכה בדין של תפילת תענית? אמר רב שמואל בר סרטטאי, וכן אמר רב חייא בר אשי אמר רב, בן גואל לרופא. כלומר, שיטתם שאומרים את זה בין ברכת גואל ישראל לבין ברכת רפאנו. ורב אשי אמר משמעי לרבי ינאי ברד רבי ישמעאל, בשומע תפילה. כלומר, אומרים את זה בתפילת שומע תפילה. והלכתה, אומרת הגמרא, ההלכה היא שאומרים את זה בין שומע תפילה. אז אם ככה, כמו שאנחנו נוהגים כעת היום, נוהגים לומר את תפילת התענית, כלומר תפילת תנינו, בשומע תפילה, כאשר זה מדובר בתפילת הלחש של היחיד, בין בתענית יחיד ובין בתענית ציבור, כאשר אדם מתפלל בלחש, והשליח ציבור אומר את זה בין גואל לרופא. אומרת הגמרא, תני חדה, יש ברייתא אחת שאומרת, וברות ומניקות מטענות בראשונות ואין מטענות באחרונות. כמו שכבר למדנו במשניות ליל, שישנם שלוש סדרי תעניות, תעניות ראשונות, אמצעיות ואחרונות. יש ברייתא אחת שאומרת, שעוברות, הכוונה נשים מעוברות, ונשים מניקות, מטענות בראשונות ולא מטענות באחרונות. ותניא אידך, מטענות באחרונות ואין מטענות בראשונות, וזה לכאורה סותר. ותניא אידך, יש לנו עוד ברייתא שאומרת, אין מטענות לא בראשונות ולא באחרונות, איך נבאר את כל הברייתא הזאת? אומרת הגמרא, אמר רב אשי, נקות אמצעית בידך, דמיתרצון כולאו. הכוונה בזה, כלומר, תיקח את הדין של התעניות האמצעיות בידך, ותבין שרק בזה מטענות המעוברות והמניקות, ועל ידי כך תוכל לתרץ את כל הברייתות. איך? מה שאמרנו בברייתא הראשונה, שעוברות ומניקות מטענות בראשונות ולא באחרונות, הכוונה ראשונות זה האמצע, כי זה ראשון כלפי האחרון. מה שאמרנו שמטענות באחרונות ולא מטענות בראשונות, למה זה נקרא אחרונות? כי זה אחרון כלפי הראשון, כי בראשון ממש הם לא מטענים, זה תענית עדיין, רק תחילת הגשם לא מטענים, באמצעיות מטענות, זה נקרא אחרונות כלפי הראשון. מה שאמרנו שלא מטענים לא בראשונות ולא באחרונות, הכוונה לא בראשונות ממש ולא באחרונות, כלומר בשבע, רק באמצע, כן, כי בשבע אי אפשר לגזור עליהם, אפילו שזה בעצם תענית חמורה, שאין לנו גשם, אפשר לגזור עליהם כי זה שבע תעניות, ובראשונות, כמו שאמרנו, זה עדיין תעניות קלות, רק באמצעיות הן מטענות. אומרת הגמרא הקדושה, מה אלו יתרות על הראשונות? אלא שבאלו מטריעין ונועלים תחנויות, כך למדנו במשנה. אומרת הגמרא, במה הם מטריעין? כלומר, שלמדנו שמטריעין בתעניות, במה מטריעין? אומרת הגמרא, נחלקו בדבר זה המוראים. רב יהודה אמר בשופרות, הכוונה, שכל ברכה משש הברכות, כמו שנראה בעזרת השם בפרק הבא, מטריעין בשופרות. כלומר, צריך לעשות תקיעה, תרועה, תקיעה, תרועה, תקיעה, תרועה, כמו שנראה גם כן במשנה בפרק הבא. ורב יהודה ברד רב שמואל בר שילת, המשמי לרב אמר בעננו. כלומר, ההתראה היא בעננו. וכבר נברר מה הכוונה בעננו, כלומר בתפילת עננו. פה ודאי שזה לא עננו שאנחנו אומרים בתפילת התענית, אלא עננו הכוונה שצועקים בקול רם, עננו אבינו עננו, עננו בוראינו עננו, וכן על הדרך, כלומר עננו לאברהם עננו, עננו ליצחק עננו, זה הכוונה עננו. כלומר לא הכוונה תפילת עננו שאנחנו אומרים בשומע התפילה, אלא זה עננו. אז בכל אופן נחלקו פה המוראים איך נקרא ההתראה, כלומר איך עושים את ההתראה בתעניות. אומרת הגמרא, קצר כדעתך, אנחנו מעלים בדעתנו ומבינים שמאן דאמר בעננו לא אמר בשופרות. כלומר, השיטה שסוברת שאומרים עננו, כלומר, זה נקרא התראה, הוא סובר שלא אומרים בשופרות. ומאן דאמר בשופרות לא אמר בעננו. כלומר, מי שאומר שתוקים בשופרות מלבד, אומר שלא אומרים את עננו. אמרה מקשה קושייה על דברי מי שסובר שאומרים עננו ולא עושים בשופרות. והתניא, אין פוחתין משבע תעניות על הציבור, ושבהן 18 התראות, כלומר בשבע תעניות עושים 18 התראות. למה 18 התראות? כי יש לנו תוספת של 6 ברכות, בכל ברכה עושים עליה 3, כלומר עושים 3, כמו שאנחנו נראה, תקיעה תרועה תקיעה, תרועה תקיעה תרועה, בכל אופן מגיעים ל-18 התראות, לכוונה 6 כפול 3, וסימן לדבר, כלומר איך תדע במה מטריעים? יריחו, אומרת על מה הקדושה, ויריחו שופרות אבא, ביריחו כידוע לנו, שיהושע בן נון בא לכבוש את יריחו, היו שם שופרות, אז מה אתה אומר לי שעושים ענינו ולא אומרים שופרות? ותיובת למאן דאמר ענינו, אומרת הגמרא, אלא. הגמרא מסבירה את המחלוקת בצורה אחרת. בשופרות לכולי עלמא פליגי, לכולי עלמא לא פליגי, דקרי להתרא. כלומר, ודאי וודאי, שאנחנו מדברים על שופרות, זה ודאי נקרא התרא, אין ספק שזה נקרא התרא. אומרת הגמרא הקדושה, כי פליגי, מתי הם חולקים בעננו. כלומר, האם עננו גם נחשב התראה, וכבר נראה לאיזה עניין שזה השלכה.
זה השלכה רק לעניין אחר לגמרי. אומרת הגמרא, בעינינו, מור סבר קרי להתראה. כלומר, רב, כמו שראינו, הוא קורא לעינינו התראה. אומר סבר, רב יהודה אומר, לא קרי להתראה. כלומר, עינינו לא נקראת התראה. אומרת הגמרא, למאן דאמר בעינינו. אומרת הגמרא, לפי דעת רב שאומרים בעינינו, אומרת הגמרא, כל שכן בשופרות. כלומר, כל שכן שמתריעים גם בשופרות. זאת אומרת, עושים גם כן עינינו וגם שופרות. הכוונה, וכל שכן שכתוב התראה, זה יכול להתפרש גם לשופרות. ולמאן דאמר שופרות, כלומר לדעת רב יהודה שאומר שמטרין הכוונה זה רק בשופרות, אבל בעינינו לא. כלומר אי אפשר לפרש שכשכתוב במשניות באיזה מקום מטרין, זה מדובר על עינינו, ודאי שלא רק על שופרות. כעת הגמרא מסבירה, והתניא כתוב מפורש בברייתא, אנחנו נראה את זה בפרק הבא, ושאר כל מיני פורעניות המתרגשות כגון חיכוך, הכוונה שכחב שלום נגזר וזרה על העיר, שיש חיכוך הכוונה גירודים יותר מדי, חגב שמגיע, זבוב וצירעה, כוונה שמגיעים צרעות שעוקצות, ויתושים שנכנסים בעיניים, ושילוח נחשים ועקרבים, כאשר הם מזיקים, כל אלו לא היו מטריעים אלא צועקים. כלומר, כל הדברים האלו, כיוון שזה לא נזק ממש של סכנה, רק צועקים, אבל לא מטריעים. אומרת הגמרא, מי דצעקה בפה? מתוך הברייתא הזאת שאנחנו אומרים שצעקה זה בפה, אומרת הגמרא, התראה, אם ככה, בשופרות. אז התראה זה לא בפה, אז התראה בשופרות. אם ככה, יש פה קושייה על מי שאמר שהתראה זה בשופרות. מתוך הברייתא הזאת אנחנו מבינים שמטריעים, כך כתוב מפורש, לא מטריעים אלא צועקים. כלומר, לא עושים פה התראה, רק צועקים. משמע מפה שהתראה זה שופרות, ושרוצים להגיד עינינו, לא אומרים מטריעים, אלא אומרים צועקים. מצאת הגמרא, תנאי, זה מחלוקת של תנאים, האם אנחנו יכולים גם כן לקרוא להתראה בשופרות, וגם כן אפשר לקרוא להתראה של עינינו, או לא. אומרת הגמרא דתניא, יש ברייתא, שאת הברייתא הזאת נראה אותה גם כן בפרק הבא, על אילו מטריעין בשבת, על עיר שהקיפוה גיס, הכוונה חיילים נוחרים, או נער, וספינה המטורפת בים. כלומר, כל אילו מטריעין אפילו בשבת קודש. רבי יוסי אומר, לעזרה, אבל לא לצעקה. כלומר, לא עושים התראה, אלא צועקים. מה הכוונה צועקה? צועקים, הכוונה צועקים לעזרת בני אדם, בואו ותעזרו לנו נגד הגייס, נגד הנהר, וכן על זה הדרך. במה היא אומרת אמרה? שתנא קמא אומר שמטריעין בשבת. היא לאמא בשופרות. היא רוצה להגיד לי שבשופרות, שופריות בשבת מי איקה? האם יש דבר כזה בשופרות בשבת? הרי אפילו בראש השנה, שיש לנו מצוות עשה לתקוע בשופר, בית הדין, חכמים ביטלו את העניין של השופר, למרות שיש מצוות עשה, חכמים ביטלו את זה בשב ואל תעשה. אז יכול להיות שתוקעים בשופר כאשר יש צרה כזאת? ודאי שלא. אלא לו, בעינינו. כלומר, שתנא קמא אומר שמטריעים על הצרות האלו בעצם בשבת, ודאי וודאי זה לא בשופר כי עשו בשופר, אלא בעינינו. אומרת הגמרא, וקרי להתראה, שמע מינה. כלומר, תנא קמא קורא לזה התראה, שמע מינה. בכל אופן, מתוך דברי הברייתא אנחנו רואים כאן מחלוקת, וכעת יותר נבהיר את המחלוקת. תנא קמא אומר שכאשר קרו הצרות האלו שהזכרנו כעת, שעיר שהקיפו הגיס או נהר או ספינה מטורפת בים, אז כל אלו, לדעת תנא קמא עושים התראה אפילו בשבת. ההתראה היא בתפילת עינינו, כמו שכבר הזכרנו, עינינו אבינו, עינינו, עינינו אלוהי אברהם, עינינו, וכן לדרך כל התפילה הזאת. וזה ודאי וודאי לא מדברים פה על שופר. למה לא מדברים פה על שופר? כי כמו שאמרנו שאסור לתקוע בשופר בשבת, אז ודאי וודאי על מה אנחנו מדברים פה? מדברים בדווקא על התראה בצעקה, כלומר ענינו. ורבי יוסי שאומר, לעזרה ולא לצעקה, מה הכוונה לעזרה ולא לצעקה? כלומר, תלך תבקש מאנשים שיבואו לעזור לך, תקרא להעירות הסמכות שיבואו לעזור לך, אבל לא לצעקה, כלומר, לא מתפללים בשבת תפילת ענינו. למה? כיוון שאנחנו לא בטוחים שהדבר הזה יעזור לנו. כעת צריך, מה תצעק אליי? כמו שכתוב בפורש, שהיינו ליד ים סוף, מה תצעק אליי? דבר לבני ישראל ויסעו. לפעמים צריך לעשות פעולות, שהפעולות הן לקרוא לעזרה וכדומה, וזה כאשר קורה אותו עניין שספינה, או למשל דוגמה נהר שבא לעלות על העיר, או שבאים גייס, לעזרה ולא לצעקה. בכל אופן, מתוך דברי הברייתא הזאת, אנחנו רואים שתנא קמא קורא להתראה, כלומר, לעניין של ענינו התראה, וזה כדברי רב. אבל ודאי וודאי שלגבי התעניות שכתוב מטריעין, לכולי עלמא מטריעין, זה דווקא בשופרות ולא בצעקה. אומרת הגמרא מעשה, בשני דרבי יהודה נשיאה, אבא צערה. כלומר, היה צער, כלומר, לא עניין של גשם, אלא איזה צער מסוים. עוברים לדף יהודה לתמוד ב', גזר 13 תעניות, כלומר גזר 13 תעניות, שני, חמישי, וכן זה הדרך 13 פעמים, ולא יענה, כלומר לא נהנה בתפילתו. סבר, למי גזר תפי?
חזה חשב עוד לגזור עוד יותר, עוד פעם, לגזור עוד טעניות. אמר לרבי עמי, הרי אמרו, אין מטריחים את הציבור יותר מדי, כלומר, לא עושים יותר מ-13 טעניות, המקסימום זה 13 טעניות. אמרת, אמר רבי אבא, רבי אבא אמר על הדברים האלו, רבי אבא ברי דרבי חייא בר אבא, רבי עמי דעבד, כלומר רבי עמי שאמר לרב יהודה שאל תעשה יותר מהטעניות האלו, זה לגרמי יהודה עבד, כלומר לעצמו הוא עשה את זה, למה? כי לא היה לו כוח לצום, לכן הוא אמר שלא מטריחים את הציבור יותר מדי. למה? אומרת הגמרא הקדושה, כיוון שכל מה שאמרנו שלא מטריחים את הציבור, אז זה דווקא לגבי דין של גשמים, אבל לעניין שהרצרות הדין הוא שצמים גם יותר מ-13 טעניות, וכבר נבין מהו הסיבה לחינוק. אלא אחי אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, לא שנו אלא לגשמים. כלומר, בטעניות של גשמים שמה זה המקסימום 13. אבל ישאר מיני פירועניות, מתענין והולכים עד שיינו מן השמיים, ולכן רבי יהודה נשיאה, שרצה לבוא לגזור יותר מ-13 טעניות, צדק כמו שאמר רבי יוחנן. ותכף נבין מה החילוק בין שאר צרות לבין גשם. למה בגשם אנחנו אומרים 13 זה המקסימום, ואילו בשאר צרות כמה שצריך. אומרת הגמרא, תניא נמי אחי, כשאמרו 3, כשאמרו 7, לא אמרו אלא לגשמים, אבל לשאר מיני פורעניות, מתענין והולכין עד שיענו, כלומר עד שיענה לנו קדוש ברוך הוא מן השמיים. אומרת הגמרא, לימה תהווה טיובתא דרבי עמי, כלומר אולי נעשה טיובתא מרבי עמי, מדברי הברייתא הזאת, שפה אנחנו רואים שבשאר צרות אפשר לעשות גם יותר מ-13 טעניות, אז מדוע אמר לרבי יהודה נשיאה שרק 13 ולא יותר מזה? אומרת הגמרא, אמר לך רבי עמי, תנאי, כלומר זה מחלוקת שתנאים, כמו שנראה כעת, דתניא, אין גוזרים יותר מ-13 טעניות על הציבור, לפי שאין מטריחים את הציבור יותר מדי, זה דברי רבי. רבן שמעון בן גמליאל אומר, לא מן השם הוא זה. זו לא הסיבה שלא גוזרים יותר מ-13 טעניות, לא בגלל שלא מטריחים, אין לנו בעיה להטריח כאשר צריך, אלא מפני שיצא זמנה של רביעה, כלומר כאשר כבר עברו 13 טעניות, כבר עבר זמן של הגשמים, כלומר רוב הרביעה הראשונה, דהיינו שיש לנו רביעה ראשונה, שנייה ושלישית, וכבר עבר הזמן, אז במילה כבר חלף כבר רוב זמן גשמי השנה, רוב הזמן של הגשמים כבר חלפו, לכן כבר לא גוזרים יותר טעניות, יותר מ-13. אבל מה שאין כן בשאר צרות, כל עוד שצריכים לישועה, הדין הוא שגוזרים טעניות. ומתוך הדברים האלו, מתוך דברי רבי ואביו רבן שמעון גמליאל, אנחנו מבינים את יסוד המחלוקת. רבי אמר שפשוט לא מטריחים את הציבור יותר מדי. משמע מפה שבשום צרה לא מטריחים יותר מדי. זה כדעת רבי עמי. רבן שמעון בן גמליאל, הוא סבר שזה לא הסיבה. אלא מה? כן אפשר לבוא ולהטריח בשאר הדברים. פה בגשם, מפני שכבר יצא זמנה של רביעה, אז לא מטריחים, כלומר לא עושים יותר מ-13 טעניות. אבל בשאר צרות כן. אז אם ככה, רבי יהודה הנשיאה, שהוא בעצם הנכד של רבי, והנין של רבן שמעון גמליאל, הוא סבר כמו סבא רבא שלו. מי זה סבא רבא שלו? רבן שמעון גמליאל, והוא לא סבר כמו סבא שלו, שזה היה רבי. אומרת הגמרא הקדושה, שלחו לבני נינווה לרבי. כלומר, שלחו לרבי שאלה, כגון ענן, ואפילו בתקופת תמוז, בעינן מיטרה. כלומר, אנחנו צריכים גשם גם בתקופת תמוז. למה? יש להם הרבה שדות וכו'. איך היא נעביד? איך נעשה כדי שאנחנו נבקש גשמים? למה? כיחידים דמינה, כלומר, השאלה היא כזאת, אם אנחנו דומים ליחידים שמבקשים את צורכיהם, ולכן אנחנו בעצם נבקש בצורה מסוימת כמו כבר שבה נראה, או כרבים דמינה, כיחידים דמינה ובשומע תפילה. כלומר, יחיד שצריך ישועה מסוימת, את הישועה הוא מבקש אותה בשומע תפילה. בשומע תפילה זה תפילות ספציפיות שלך. ובשאר הברכות, כל הברכות כולם אנחנו מבקשים אותם בלשון רבים, אשיבנו אבינו, סלח לנו אבינו, ברך עלינו, וכן על זה הדרך, כל ברכה וברכה היא ברכה שנתקנה בשביל הרבים. אז אם ככה, כיוון שאנחנו אולי נחשבים יחידים, אנחנו צריכים לבקש את הגשמים בשומע תפילה, ולא בברך עלינו, כלומר נאמר ברך עלינו ותן ברכה בלי ותן תלמתה או ברכנו, ובשומע תפילה נבקש גשם, או כרבים דמינן ובברכת השמים. ברכת השנים, כלומר במניין של ברך עלינו. שלח להו רבי תשובה לבני נווה, כי יחידים דמיתו ובשומע תפילה. כלומר, צריך להזכיר את זה בשומע תפילה ולא בברך עלינו. מאיתי והגמרא מקשה קושייה על דברי רבי. אמר רבי יהודה, מתי, כלומר מתי אנחנו קובעים את סדר התעניות של 13 תעניות כמו שהזכרנו, בזמן שהשנים כתקנן והסדר שלהם לא משתנה וכו', אז בזה אנחנו אומרים, וישראל על אדמתם, אז בזה אנחנו אומרים, כשעם ישראל נמצאים בארץ ישראל, שאז צריך גשם וכו', ממר חשבן ועד ניסן, כמו שכבר ראינו, אבל בזמן הזה,
שעם ישראל לא יושבים על אדמתם, והשנים לא מסודרות כסדרן, אז במילה יש קצת שינוי במידה שהגשם צריכים, אז במילה גם כן ישראל לא גם כן נמצאים על מקומם, הכל לפי השנים, כלומר כל דבר לפי השנה. יש שנה שהיא חמה, שהיא צריכה הרבה גשם, יש שנה שהיא פחות צריכה גשם, כל דבר לפי העניינים. הכל לפי השנה, הכל לפי המקומות, גוזרים טעניות. למשל דוגמה, יש שנה שצריך הרבה גשם, אתה יכול אפילו לבקש גשם בקיץ, לפי העניין מבקשים גשמים. ככה אומר לנו מפורש בברייתא. אומרת הגמרא, יש פה קושייה מפורש, הכל לפי השנה, הכל לפי המקומות, הכל לפי הזמן. בכל אופן, מה אנחנו רואים? כמו שלעניין סדר התעניות, הזמן והמקום הוא הקובע, כך לעניין הבקשה בתפילה, הזמן והמקום הוא הקובע. ולכן בני נווה, שצריך גשם בקיץ, הם יכולים כן לברך בברכת השנים. אמר לה, בשיבה הגמרא, מתנית רמית עלי די רבי? אתה מקשה קושייה על מה שרבי נהג? אומרת אמר רבי תנא הוא פליג, רבי הוא, הוא תנא, הוא יכול לחלוק על המשנה הזאת. מה אתה מקשה קושייה? אז באמת, יכול להיות שרבי סובר שזה לא ככה, אלא הם נקראים כיחידים והם מבקשים דווקא בשומע התפילה, ויכול להיות שהברייתא הזאת סוברת אחרת. מה היה ועלה? אומרת אמר, מה אחרא בהלכה הזאת? האם כמו הברייתא הזאת או האם כמו רבי? אומרת אמר, רב נחמן אמר בברכת השנים, כלומר מקום כמו נינווה יצטרכו לבקש את הגשם בברכת השנים, אף ששת אמר בשומע התפילה והלכתה כמו דעת רבי בשומע התפילה. כעת הגמרא תחזור חזרה למה שמענו במשנה שלנו לגבי הסגירת החנויות שעושים בתעניות. אמרנו שבתעניות האחרונות נועלים את החנויות, אמרנו שבשני מתין עם חשיכה ובחמישי כל היום מפני כבוד השבת. היא באה עליה, הסתפקו החכמים על פירוש דברי המשנה. איך היא קטני? בשני מתין עם חמישי או מחשיכה ובחמישי כל היום. הכוונה בזה ככה. צד אחד השאלה הוא שביום שני סמוך לשקיעת החמה פותחים בהטייה את הדלת של החנות סמוך לחשיכה, וביום חמישי פותחים בהטייה, הכוונה קצת לפתוח כמו שנראה בהמשך מה זה נקרא מתין במשך כל היום מפני כבוד השבת. או שנאמר לו, או דילמה, בשני מתין ובחמישי פותחים ברווח כל היום כולו. כלומר, יכול להיות צד שני שביום חמישי פותחים כרגיל, ביום שני עם חשיכה פותחים קצת. אומרת אתה שמה? לתניה. בשני מתין עד הערב, כמו שהזכרנו, סמוך לערב פותחים קצת את החנות. ובחמישי פותחים ברווח כל היום כולו, לפני כבוד השבת. מה נקרא מתין? מסבירה מה שברייתא ואומרת, היו לו שני פתחים, פותח אחד ונועל אחד. למשל דוגמה, זה דלת שהיא כפולה, פותח רק אחד, לא שתי הדלתות. היה לו הצטבע כנגד פתחו, כלומר היה לו מין בסטה שמחסה לו את הפתח של החנות, אז ממילא לא רואים הדלת פתוחה או סגורה, יכול להיות פותח כדרכו ואינו חושש. בכל אופן עבדנו בתוך דברי הברייתא הזאת לבאר את המשנה, שביום חמישי פותחים את החנויות כהרגלו, וביום שני מתין, הכוונה פותחים מעט עם חשיכה. עבדנו בברייתא עוד, עברו אלו ולא נענו, ממעטין במסע ומתן בבניין ובנטייה. כך הזכרנו שממעטין, הזכרנו כאשר עברו 13 תעניות, מבעטים במסע ומתן וכו'. מה הכוונה מסע ומתן? מה הכוונה בניין? מה הכוונה נטייה? תנה. בבניין, בניין של שמחה. כלומר נראה מה הכוונה בניין של שמחה. בנטייה, נטייה של שמחה. נטייה שנצרכת לא מותר לו. איזה הוא בניין של שמחה? זה הבונה בית חתנות לבנו. כלומר אדם שבונה אולם שמחות לבן שלו לחתונה, זה היה דרכם, זה אסור לעשות באותם זמנים אחרי שלא נעננו בגשם. איזו היא נטייה של שמחה שזה לא עושים אחרי שלא נעננו? זה הנוטע הברנקי של מלאכים. הברנקי של מלאכים, הכוונה שתי פירושים בזה ברש"י, פירוש אחד, הכוונה זה מין עץ, שהיו עושים את זה לאדם למזל, לאיך שהוא נולד היו נוטעים עץ לכבודו, ואת אותו עץ לאחר מכן היו עושים מזה גם כן מין כיסא למלך. למשל, זה היה יותר מדובר על בני מלכים, שבני מלכים נולדו, אז להם היו עושים את הדבר הזה. ואותו דבר גם כן פה, כנראה גם כן אנשים חשובים. זה פירוש אחד. פירוש שני, הברנקי, זה מין עץ שנעשה לזכחה, ושם הולכים לצורך טיול, הדבר שנעשה יותר לתענוג, אז זה לא עושים כאשר לא נהנינו מן התעניות. אמרנו, עוד למדנו בברייתא ובשאלת שלום. כלומר, ממעטין בשאלת שלום, לאחר שלא נהנינו אחרי 13 תעניות. תנו רבנן, חברים אין שאלת שלום ביניהם. כלומר, תמידי חכמים בכלל לא אומרים שלום בתקופה הזאת. עמי הארץ ששואלים מחזירים להם בשפה רפה ובכובד ראש, הכוונה בעניות ככה בכובד ראש לאט לאט. למה? כי אם לא ישיבו להם יכולים להגיע לידי סינה. והן, הכוונה החכמים, מתענפין, הכוונה הולכים עם תלית על הראש ויושבים כאבלים וכמנודין בכבני עדן הנזופים למקום עד שירחמו עליהם מן השמיים. אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר,
אין אדם חשוב רשאי ליפול על פניו, הכוונה לעשות נפילת אפיים בתפילה שלו, על צרת הציבור פה מדובר פה, אלא אם כן נענה כיהושע בן נון. הכוונה שהוא יודע שהקדוש ברוך הוא יושיע אותו כמו יהושע בן נון, רק אז יש לו את הרשות הזה. אם לא, אין לו רשות הזה. אומרת הגמרא, מה כתוב לגבי יהושע? ויאמר אדוני אל יהושע, קום לך, למה זה אתה נופל על פניך? כי השם בחנה לו לתפילה. אם אדם יודע שהוא יענה כמו יהושע בן נון, רק אחד כזה מותר לו ליפול על פניו, ואם לא, אסור לו ליפול על פניו. ואמר רבי אלעזר, אין אדם חשוב רשאי לחגור שק, אלא אם כן נענה כיהורם בן אחאב. כלומר, אם הוא יודע שהוא יענה כמו יהורם בן אחאב, מה שהיה שם הסיפור, יהורם בן אחאב, שהוא שמע על הסיפור של הרעב שהיה בעיר שומרון, שם כתוב שהוא שם שק, ורק אחד כזה לצורך העניין יכול לחגור שק. למה? שלא יבזה את עצמו סתם. שנאמר כך כתוב בסיפור שמה, ויהי כשמוע המלך את דברי האישה, ויקרא את בגדיו והוא עובר על החומה. שם היה סיפור של רעב, ובאה שמה אישה אחת רצתה לתאר למלך את הרעב, אומרת למלך, היה לי ויכוח עם אישה אחרת, את איזה בן נאכל ראשון? האם את הבן שלי, או אם את הבן שלה? בכל אופן, מתוך הדברים האלו המלך הבין שיש רעב, אז המלך קם וחגר שק, אז רק אם הוא יודע שהוא יענה כיהורם בן אחאב, הוא יכול לחגור שק, שלא יבזה את עצמו סתם. שנאמר, ויהי כשמוע המלך את דברי האישה ויקרא את בגדיו והוא עובר על החומה וירא העם והנה השק על בשרו ואכן הוא נהנה מהשמיים ובאמת הרעב פסק. ואמר רבי אלעזר, רבי אלעזר לימד לנו עוד הלכה, עוד דין, לא הכל בקריאה, הכוונה לא כולם יענו מן השמיים בקריאת בגדים ולא הכל בנפילה, כלומר ולא כולם יענו מן השמיים בנפילת אלפיים. משה ואהרון מספיק להם נפילה, עצם זה שהם נפלו על פניהם מספיק. משה ואהרון בנפילה, יהושע וכלב בקריאה, כלומר צריכים לקרוא בקדם. מסבירה הגמרא איפה ראינו, משה ואהרון בנפילה דכתיב ויפול משה ואהרון על פניהם, שם מדובר אחרי חטא המרגלים, ויהושע וכלב בקריאה, שם כתוב מפורש דכתיב אותו מעמד, ויהושע בן נון וכלב בן יפונה קראו את בקדיהם. איך יכול להיות שרבי אלעזר אומר שיהושע בן נון זה דווקא בקריאה ולא בנפילה? הרי ראינו מפורש מקודם שיהושע בן נון נענה בנפילה, כמובן שהוא נפל על פניו. התשובה לכך, מסביר המהרש"א, שכאשר משה רבינו חי, אז במילא הדרגה של יהושע היא פחותה. אז לכן כלפי משה רבינו, משה רבינו בנפילה, הוא צריך קצת משהו יותר חשוב, קריאה. כאשר מדובר אחרי פטירת משה רבינו, שם כבר זה מספיק לו כבר נפילה, כך מסביר המהרש"א. מתקיף לרבי זירא, רבי זירא מתקיף על רבי אלעזר במה שהוא אמר כעת. ויתאם רבי שמואל בר נחמני, שאומרים שרבי שמואל בר נחמני התקיף. אי אבא כתיב יהושע, כדי כאמרת, אשתא דכתיב ויהושע, אולי אב והעביד. זאת אומרת ככה, אם היה כתוב יהושע בלי האות ואב, היינו מבינים ככה, שמשה ואהרון אכן נפלו על פניהם. ויהושע בן נון, מספיק היה לו לקרוא, זאת אומרת רק קריאה. אבל השאר כתוב ויהושע, כלומר הוא מוסיף על דברי משה ואהרון, אני אומר לך ככה, שמשה ואהרון היה בנפילה, יהושע בן נון היה צריך שתיים, גם נפילה וגם קריאה. בכל אופן, לכן הוא חולק על דברי מה שהזכרנו רבי אלעזר, ואי אפשר ללמוד שיהושע בן נון וכלב בן יפונה נהנו בקריאה בלבד. אומרת הגמרא עוד, ואמר רבי אלעזר, לא הכל בקימה ולא הכל בהשתחוויה. הכוונה בזה, לעתיד לבוא, בזמן הגאולה שאנחנו מחכים לה, אז הגויים יקנאו ביחד עם המלאכים והשרים שלהם לפני עם ישראל. אז חלק מהם ייפלו לפני עם ישראל, וחלק מהם הם ממש יקומו לכבודם. זאת אומרת, יש כאלו שיקומו, יש כאלו שממש ישתחוו, הכוונה ייפלו בפניהם. אומרת הגמרא, לא הכל בקימה ולא הכל בהשתחוויה. מלאכים בקימה, שרים בהשתחוויה. מלאכים בקימה דכתיב, כה אמר אדוני גואל ישראל קדושו לבזון נפש למתעב גוי לעבד מושלים מלאכים עירו וקמו. כלומר, למרות שאנחנו כעת מבוזים, זה נקרא לבזון נפש ומתועבים, אבל לעתיד לבוא מלאכים עירו וקמו, כלומר יקומו בפניהם. במה המשך כתוב שרים והשתחוויה, נכתיב שרים והשתחוו וכו'. אז אנחנו רואים שהמלאכים יקומו לכבוד עם ישראל והשרים ישתחוו. מתקיף לרבי זירא, ויתאם רבי שמואל בר נחמני, גם פה יש להקשות את הקושיה. אי אבא כתיב ושרים ישתחוו, כמו שאתה אומר, אז באמת כדי כאמרת, אז מה אנחנו אומרים? כמו שאתה אמרת באמת, שהמלאכים מקימה והשרים ישתחוויה. אשתא דכתיב שרים וישתחוו, כלומר שימו לב שהשרים גם כן מוסבים על הקימה, יכול להיות אבי האבות, כלומר שהם גם יקומו וגם ישתחוו, לכן הוא חולק על כך. אומרת הגמרא, אמר ונחמן אמר יצחק כף, אני אומר, כלומר אני אוסיף עוד מאמרה על מה שבעצם בדומה לכך, לא הכל לאורה, הכוונה יזכו לעתיד להביא לאור, ולא הכל יזכו לעתיד לבוא לשמחה.
צדיקים יזכו לעתיד לבוא לאורה, וישרים לשמחה. כלומר, ישרים הם יותר מן הצדיקים, הם לצורך העניין יזכו לשמחה. צדיקים לאורה דכתיב אור זרוע לצדיק, לישרים, ולישרים שמחה, דכתיבו לישרי לשמחה, כלומר שהם יזכו עוד יותר מן הצדיקים. אדרן הלך מהמתי, אדרן הלך מהמתי, אדרן הלך מהמתי. חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.